שלום, שמי ירדן ברק, אני נמצא כאן בליסבון היפה. הגעתי לכאן על מנת לאסוף את הדרכון ואת תעודת אזרח הפורטוגלית שלי. התחלתי את התהליך אצל משרדו של יורם זרה לפני כשנתיים. הגעתי ליורם דרך המלצה של חברים של המשפחה, והם כמובן כבר קיבלו לפניי, ועכשיו הגיע תורי. אני מאוד מרוצה מהמשרד של יורם זרה, במיוחד כל עורכי דין שליוו אותי. תמיד שהייתה לי שאלה או כל דבר, הם עזרו לי ממש באותו יום, 95% מאותו יום, אלא אם כן זה לא היה מאוחר מדי, ומקסימום למחרת בבוקר. נכון, התהליך לוקח הרבה זמן, התהליך שלי אישית לקח איזה שנתיים, אבל רוב הזמן שחיכיתי זה היה בעצם לחכות שהבקשה תעשה את הפרוסס שלה בממשלה הפורטוגלית. אצל יורם אני רוצה באמת להגיד שהכל עבר חלק, כל הטפסים ששלחתי, הכל טופל נורא מהר, אז מהצד שלו באמת לא היו שום עיכובים, ואני נורא מרוצה, וגם בזכותי, עכשיו הרבה אנשים מהמשפחה שלי התחילו גם את התהליך אצל יורם. תודה רבה יורם שעזרת לי להגשים חלום ולהפוך אותי לאזרח אירופאי.